מזל טוב לשוהם! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לשוהם. טוב. היום יום הולדת, היום יום הולדת, יום הולדת שמח. גם אבא שלי קנה כזה יום הולדת. באמת? מזל טוב, עד 120. וגם היה. הרבה מזל טוב, ושתהיה ילד טוב, איזה כיף. נכון? כפרה שלי. רגע, נביא עכשיו גם את אלין. תביא את הטרמפולינה הוורודה שלה, את הטרמפולינה הוורודה שלה. היא בתוך החדר שלי. עכשיו אלין תהיה שותפה איתך ליום הולדת. נראה לי אם אני אתן לה בלון. זה המתנה שקנתה טובה, הרובוט. וזה המתנות שאימא קנתה לשוהם. רגע. רגע, אני רוצה לפתוח. את מה? את המתנה. אז רגע, שנייה. אני רוצה שאלין תהיה שותפה איתך. אבל הבלונים. רגע, תביא אותה. מה שמת לבבות? אתה רואה? כל המיטה בלבבות. אמא, כי את אוהבת אותי. תחזיקי את המצלמה ככה. אמא, כי את אוהבת אותי. כן. מלא חכי רגע. בלבבות. ברור, אני חולה עליך, אתה נסיך שלי, אתם שני הנסיכים שלי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לשוהם. אלין, אלין, אני שמה את זה. הנה תשים לה. הנה בלון ועוד בלון והרבה בלונים. יאללה, עכשיו תפתח את המתנות. אבל מה את שמת בהם? תפתח ותראה. תעשי לי. מתנה ראשונה איזה. מתנה ראשונה. אני כבר רואה. הבאת לי את זה. מה זה? אבל אפילו מה זה עושה? זה מכונית פעלולים. רגע, היא עושה הכל? היא מתהפכת, היא מסתובבת, הכל. זה בעזרת שלט? נכון. נכון. זה מכונית פעלולים. אמא, תקני לי אופנוע שאני אהיה גדול ואני אוכל לעשות קפיצה עם האופנוע. זה קצת מסוכן. קצת מסוגן, אז לא נורא. כשתגיע לגיל 18, תחליט ותעשה מה שאתה רוצה. אני רוצה... איזה מכונית פעלולים יפה. עכשיו מה זה המתנה השנייה? למה? כי לא ראית מה זה? אני ראיתי. היה משהו שהיינו בפיראט האדום ורצית, ביקשת שאני אקנה לך שהיינו עם טובה. כי בגלל זה את רצית שאני אקנה את הלבבות ואת תשימי אותם על המיטה? כן? היה משהו שהיינו בפיראט האדום ורצית שאני אקנה לך איזה? ואמרתי לך לא, זה מלכלך. ואיפה הנמלים? הנה, איזה? לא קניתי את הנמלים. אוף, למה? לא נורא. גידול נמלים. פעם הבאה. מה זה? תפתח. אמא. נכון. יצירה מחמר. מה, אוכלים חמר? לא? איזה יפה. קודם צריכים לבדוק מה עושים בזה. איזה יפה. מה אומרים? תודה. מזל טוב שיהיה לך והרבה הצלחה. ממני ומאלין. עכשיו תיתן נשיקה גם לאלין, כי גם אלין קנתה לך את המתנות. תגידי איך מתרכזת. נכון. מתרכזת? היא מתרגשת.
יופי כפרה שלי. אתה יכול לתת לה גם חיבוק. רגע, נראה לי שיכולה איזה לתפוס אתה יכול לתת לה אבל גם חיבוק. לא, נראה לי שיכולה גם לתפוס את זה כאן.